מנהלת נוסקת. מנהל נוסק זה אומר מנהל שעזר ל5 אנשים בצוות שלו לבנות דרגת מנהל. עכשיו זה לא סתם טייטל, לבנות דרגת מנהל זה אומר כמו שולחן עם רגליים, כל מנהל יש מאחוריו צוות, זה אומר רגל ועוד רגל ועוד רגל ועוד רגל ועוד רגל, זה אומר שהעסק שלו יציב. ממוצע ההכנסות של מנהל עוסק זה בין 40 ל-90 אלף שקל בחודש, בסדר? רק שנבין על מה מדובר. אז אוקיי, אז ניתן להגיע לדרגת מנהל בשתי דרכים, 5 מנהלים, או מנהל שיש לו 3 רגליים של איגל מנג'ר, זה אני לא ידעתי. אז אני רוצה להזמין בברכה את צופיה בן ארוש, מנהלת נוסקת. טוב, אל תדאגו, אני אעשה את זה קצר, לכל האלה העייפים כבר. אז אני צופיה בן ארוש, אמא ל6 ילדים, גרה ביתיר. אני בפוראבר כבר 11 שנה. וככה שחשבתי מה אני רוצה לדבר היום, נזכרתי ברגע שדווקא מאחד הכנסים האלה, כנס בדיוק כמו זה, שעמדתי בצד וידעתי שאני לא עולה לבמה באותו יום. וזה היה לי מה זה כואב, ממש. ואני רואה אנשים משווקים, מנהלים, עולים, יורדים, עולים, יורדים, יש כאלה שעולים פעמיים, יש כאלה שעולים 3 פעמים. ואני מרגישה שאיזשהו ככה מתחיל לי גוש בגרון כזה, ועוד שנייה דמעות בעיניים, ואני אומרת לעצמי כאילו, וואי, זה כואב, זה ממש כואב, לפעמים זה אפילו שורף כזה, אבל זה לא קנאה, שלא תתבלבלו, זה לא איזשהו קנאה, כי בפוראבר אין מה לקנות, הרי כל אחד פה יכול לקבל את הכל, כל מה שקיבלו פה, זה משהו שכל אחד מכם גם יכול לקבל, אז זה לא קנאה, כאילו, זה איזשהו כאב של תחרותיות כזה, כן, יש מצד תחרותי כזה, וזה איזושהי תחושת החמצה שאתה אומר לך, למה אני לא הצלחתי הפעם, למה אני לא עשיתי את זה. והתחלתי כזה לספר לעצמי טוב, אבל היה לי שנה קשה, והיה כזה מאתגר, וככה לא ממש תירוצים כמו הסברים לעצמי, למה בעצם אני לא עולה לבמה באותו כנס. ואז היפסתי את עצמי מהר, אמרתי, לא, צופיה, את לא בן אדם של תירוצים, אל תספרי לעצמך סיפורים, את בן אדם של כנות ואמת, תעמדי מול האמת שכן, שהיה פה מקומות שוויתרת לעצמך, שהיה פעמים השנה שהרשית לעצמך שהקושי או האתגר השתלט בעצם על המטרות. שנייה, מתרגשת קצת, בדרך כלל אני בלי דפים, אבל שבעצם אמרתי לעצמי בסוף, בכל רגע נתון יש לנו את הבחירה אם להיכנע או לא להיכנע לקושי ולמורכבות, ובאותו רגע שככה, עם התחושת כאב הזה, אמרתי לעצמי, תמנפי את הכאב הזה. וקיבלתי על עצמי, נשמח. קיבלתי על עצמי 2 החלטות באותו רגע, וזה הטיפ שלי להיום, ואני יורדת. סבבה? החלטתי שבאמת, מהיום, האנרגיה שלי בעסק לא תלויה בשום דבר שהוא לא קשור לעסק. לא תלויה בחיים, לא תלויה באתגרים, ולא תלויה בשום דבר, אלא האנרגיה שלי בעסק מונעת רק ממה שהעסק הזה צריך. אני מפרידה בין הרגשות שלי, בין התחושות שלי, לבין העסק שלי. ולא ידעתי שזו הייתה ההחלטה הכי מהותית כנראה שקיבלתי, כי התחילה השנה המדהימה הזאת שהייתה לכולנו, אני צוחקת, כן. ואם לא הייתי מחליטה את ההחלטה הזאת מראש, כנראה שלא הייתי פה עומדת כרגע, כי באמת זו הייתה שנה בלתי אפשרית לכולנו, חצי שנה, זה אפילו לא שנה, אין לנו את הפריבילגיה להגיד שזה שנה, שכל מה שיכל להשתבש, השתבש, וכל מה שהיה מורכב, היה מורכב, ובכל נטבח בחיים שלי הרגשתי כאילו כאוס, הכל מתרסק לי, הכל נופל, ודווקא בגלל שהחלטתי שהאנרגיה האישית שלי, של החיים שלי, לא משפיעה על העסק, אני הולכת לעבוד בלי קשר למה קורה בחיים, אז גם אם יש מלחמה, וגם אם קשה, וגם אם מאתגר, וגם אם בעלי במילואים איזה 200 שנה כבר, לא משנה מה, אני עובדת. ואני באמת גאה בעצמי על ההחלטה הזאת, כי זה באמת לא היה פשוט, היה בהרבה רגעים שאמרתי לעצמי, וואי, זה באמת מורכב, אולי כאילו הפעם תוותרי לעצמך. אמרתי, לא, קשה לך, כואב לך, תנתבי את זה לעשייה. מורכב לך, לכי תעבדי. שנייה, ואני ממש מרגישה שפיצחתי את הנקודה הזאת, ולהזכיר לעצמנו שאנחנו עצמאים, אין לנו את הפריבילגיה הזאת של לבוא ולהגיד, טוב, אני אבוא לעבודה בנאחס שלי, אעביר כרטיס,
ובסדר, אני אקבל משכורת בסוף חודש. לא, אי אפשר לבוא לעבודה שלנו בנאחס, אנחנו צריכים את האנרגיות שלנו, העסק שלנו הוא עסק של אנרגיות. אין לנו את האופציה הזאת, אנחנו לא מעבירים כרטיס, אנחנו חייבים לבוא עם אנרגיה. ולכן אנחנו חייבים ללמוד לתחם את האתגרים ואת המורכבויות באיזושהי פינה, ממש לדמיין בראש שלנו שאנחנו לוקחים את כל מה שקשה לנו, סוגרים באיזה פינה, מניחים בצד, ואני הולכת לעבודה עם האנרגיה שהעבודה שלי צריכה, בלי שום קשר לדבר אחר. וההחלטה השנייה שהייתה, היא באמת פשוט לא לוותר לעצמי. שהשנה הזאת אני אהיה על הבמה ואני אקצור כל מה שרק אפשר. ובאמת, אני קצת מביך לי, כי הבוקר, זה לא ערב, רק חשוב פה, זה פעם שלישית שאני אעלה על הבמה באמת, ולקצור יעדים, 3 יעדים, וזה נורא נורא מרגש אותי. וכולי באמת תפילה שאני לא מכאיבה פה לאף אחד, שאין פה איזה מישהו שזה עושה לו קווץ' בלב, המקום הזה שיש אנשים שעולים פעם שלישית ואני לא עולה. אבל למי שכן כואב לו, מי שיש בו את המקום הזה של התחרותיות וזה עושה לו קווץ', אני רוצה שנייה שתעצרו ותתעלו את הכאב הזה לעשייה. תתעלו את התחושה הזאת להחלטה שאתם לוקחים את הכאב הזה ואומרים לעצמכם, לא יקרה שוב. לא יקרה שוב שיש פה success day שאני לא על הבמה. וזו החלטה, זו בחירה להחליט שאני עושה את זה. ושתאמינו שאין שום אדם שהוא לא יכול. אין פה שום אדם באולם הזה שהוא לא יכול לעשות את זה. תודה. סליחה. כולם פה יכולים להצליח לסגור מנהל נושא, לא היה חלום שלי, אוקיי? הוא לא היה חלום שלי. להיות מנהל זה היה חלום, להיות מנהל בכיר זה היה איפשהו שם הירח בערך, ואני לא חלמתי שאני אגיע ליום הזה. כשאומרים שהשמיים הגבול, אני מרגישה שבפוראבר זה הרבה מעבר לשמיים, כי אני חלמתי רק להיות מנהל. ולהגיע לירח זה היה מנהל בכיר, ומי חלם על זה בכלל? ומנהל נוסק לא היה בחלומות שלי. אבל כשאתה גדל, הירח מתקרב אליך, והכוכבים גם מתקרבים אליך, או שאני קצת מתקרבת אליהם והם אליי, אני לא יודעת, זה איזשהו שילוב כזה, אבל אין פה שום דבר שהוא בלתי מושג, זה פשוט איכשהו קורה, כשאתה גדל וגדל, היעדים מגיעים אליך באמת. אז תאמינו בעצמכם, אין פה מישהו בקהל הזה שלא יכול לקצור את היעדים שלו ולעמוד בהם. הדרך שלי לפה לא הייתה קלה בשום דרך, בסדר? ממש, עם כל דבר שיכול להיות מאתגר וקשה, היה. ועדיין אפשר להגיע לתוצאות לאט וקשה, ואפשר להגיע לתוצאות מהר וקל, זה בכלל לא משנה, התוצאה תגיע, היא לא חייבת להיות קלה, תפסיקו לחשוב שצריך להיות קל, לא חייב להיות קל. דברים גדולים משיגים אותם קשה, כל מי שילד יודע שקל זה לא, בסדר? דברים גדולים מגיעים במאמץ וזה בסדר. אז אם אתם מאמינים שאתם תגיעו, אתם תגיעו ליעד הזה. אז תודה האחרונה באמת ככה לבורא עולם שהשנה לא נתן לי יעד, אלא החליט ממש להרים אותי בתחושה שלי. ותודה לכל הצוות שלי שמאמינים וגדלים וגדלים ולא נכנעים ליום יום. ולא נכנעים לפחדים. ותזכרו שכל מחירה שאתם עושים זה עוד צעד קטן. אל תזלזלו בשום צעד. גם שפתון שמכרתם זה עוד צעד. אנחנו עסק שההצלחה הגדולה שלו בנויה מלמלא מלא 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 פירורים. אז עוד פירור ועוד פירור ועוד פירור, זה מה שיגיע אתכם ליעד. אז בהצלחה לכולכם.